שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק הרביעי בשרשור הטבע של סיפור 555. היה פחדים שלא נגיע לפרק הזה לפני תום השנה האזרחית, אבל עשינו זאת ואני נורא שמח. אה, קודם כל אני אציג את האורחת שלנו, אורית אנגלברג ברעם, נכון? שהיא היסטוריונית ועוצרת, ויוצרת תכנים וסטורי טלר, שעוד נחזור לזה. אה, ואני חושב שמה שעשינו מיוחד מאוד בפרק הזה, אני אזכיר לכולם, אולי גם למי שצופה בנו פעם ראשונה ולא טרח והיה בכל השרשור, זה התחיל מאלון מאיר, שהוא איש חינוך, הוא צלם טבע, ועבר לנדב כפיר, שהוא מתחום גני החיות, ואחר כך אליי, שמי אלדד גולן, אם מכירים או לא מכירים, שאני צפר וחובב צילום טבע, ובשרשור הראשון אלון הבטיח שאנחנו נפגוש כל מיני משוגעים לדבר, והוא אמר צלמים וצפרים ווטרינרים ופקחים של רשות הטבע והגנים. שום דבר ממה שהוא אמר לא מתאר את האורחת שלנו, ואני חושב שעוד שוני כאן זה שאני את אורית לא הכרתי לפני זה. פניתי לכל מיני חברים מתחום הזוחלים ומעוד כל מיני תחומים, חשבתי שנגוון קצת בשמות האורגניזמים שנדבר עליהם אולי, אבל שנדבר על סוגיות מאוד דומות ומאוד מקבילות. ולשמחתי אנחנו עוברים למשהו אחר לגמרי, לדף חלק, ולמשהו שאולי גם החיבור המיידי שלו לעולם הטבע לא יהיה כל כך אינטואיטיבי ונצטרך לפרק אותו ולהבין אותו. עכשיו אורית, אחרי כל מה שברברתי, תתארי את את עצמך בקצרה, עם היסטוריונית אמרתי? הצגת, הצגת אותי יפה מאוד אלדד, והאמת שזה שלא הכרנו עד שפנית אליי בשביל הפודקאסט הזה זה די פלא, כי אני הסתובבתי הרבה מאוד בעין גדי, כן, ואתה מעין גדי, ובכלל יש לנו כל מיני ממשקים שגילינו, בהחלט. כי באמת אני חושבת שככה מה שאתה אומר, ההקשר לטבע הוא יותר, בוא נאמר, עקיף, אבל אני מסתובבת הרבה מאוד בשטח, בסביבה, סביב התכנים של טבע וסביבה, ואני בעצם היסטוריונית סביבתית, שזה תחום שמתעסק בקשר בין האדם לבין הסביבה. והדוקטורט שלי היה על ים המלח, ולכן ביליתי הרבה מאוד בעין גדי, גם בארכיון שלכם. אז אני אתן גם גילוי נאות, עכשיו אנחנו כבר לא total strangers, כי אחרי שפניתי אלייך, הזדמן לנו ממש בהתראה קצרצרה, לבוא לשמוע הרצאה של אורית באכסניית הנוער בעין גדי, והרצאה זה נשמע מאוד אקדמי, אבל אני פגשתי, א', אישה מלאת תשוקה לתחום שלה, וכשהעיניים נוצצות, אני טוען שכל דבר יכול לעבור, ואין תכנים משעממים, ואין הקשרים מורכבים מדי. זה היה דווקא הרצאה מאוד נגישה, הרבה מאוד, היה שם הרבה מידע, את חלקו אני מכיר כמדריך מהסביבה, אבל זה לא משנה, הוא גם הוצג בהקשרים אחרים, ובייחוד הייתה הרגשה, אני לא זוכר אם היו ילדים בקהל, אבל אתה לא צריך להיות שום דוקטור או גאון גדול בשביל לבוא ולשמוע על ים המלח, על מה שעובר עליו, על מה שעבר עליו, ואני תוהה אולי גם על מה שאפשר ללמוד על מה שיקרה לו, או להסיק בכלל או להקיש על העתיד. אני היסטוריונית, אני יודעת לספר על דברים מפרספקטיבה של 30 שנה אחורה, לא מתיימרת להגיד את העתיד, אבל מה שכן, זה שמתוך ים המלח לדעתי אפשר ללמוד על כל העולם, בגלל שזה אזור כל כך קיצוני במאפיינים שלו, אז דברים שקורים היום בים המלח יקרו במקומות אחרים בעולם, קצת אלגוריה או משל להרבה אזורים אחרים במה שהתרבות המערבית עושה להם. אבל בהקשר של מה שאמרת על ההרצאה באכסניית הנוער שנפגשנו בה, אז הקהל באמת לא היה נוער, אנה מארחים גם רשת האכסניות, אנה מארחים גם מבוגרים, ובעצם זה היה מין נופש כזה, שהיו בו גם מבוגרים, גם ילדים, משפחות. היו כמה ילדים בהרצאה, אבל אני חושב. כן, כן, כן. וזאת המומחיות שלי, בעצם לקחת נושאים אקדמיים, סבוכים, מורכבים, העולמות של מורשת ונוף וטבע וסביבה. הזכרת קודם סטורי טלינג, ובעצם לספר אותם בצורה שהיא מאוד חווייתית לקהלים שונים. אז זה ככה חוט השני שעובר בין כל הדברים שאני עושה. באתי מתוך עולם הדרכת הטיולים, והיום אני מתעסקת גם בהדרכה וגם בהכשרת מדריכים וגם באמת בהרצאות מאוד מאוד חווייתיות, חלקן עם מוזיקה, אני עובדת עם זמרים אפילו, וגם באוצרות, שבשיחה המקדימה ככה שקצת פטפטנו,
אמרת לי מה הקשר של אוצרות בעצם לדבר הזה, אז אני רואה קשר. לא, אני ואם לא, תרצה אני אספר. אני אסייג קלות שזה לא, אני לא רואה מה הקשר של אוצרות לעניין הזה, אלא דיברתי על האסוציאציה המיידית שלי למילה אוצרות, שהיא קודם כל אומנות. יש תערוכה במוזיאון ויש עוצר, יש עוצר קבוע למוזיאונים מסוימים או לאולמות מסוימים, ודווקא כאחד שמדריך פה טיולים ומדבר על בולענים, אז נגיד יש אותו פועל, זה שכבה האוצרת של האקוויפר, שזו אותה מילה, זה אותו שורש לשוני אפילו, א', ו' צדיק ר' נדמה לי, שזה מונח בכלל מגיאולוגיה. ואני יכול פה עוד גילוי נאות משעשע, שבת הזוג שלי קרן אור, היא הזואולוגית של הספארי, של הספארי ברמת גן, והיא עובדת במחלקת האוצרות, ומעליה יושב האוצר. אז בוודאי שיכול להיות קשור, אבל בואי נרחיב קצת עכשיו על האוצרות בעצם בכל מה שהיא מתבטאת בעשייה שלה, זה מאוד מעניין אותי. אז בוא נתחיל ההחלטות, מזה שרוב האנשים בכלל לא יודעים מה זה המילה עוצר. אני צריכה להסביר שזה עוצרת באלף ולא בעין, ש-I'm not stopping anything. אז קבל ככה זה לא, חטא על זה שבכלל יש לך איזשהו מושג על מה מדובר. זה לא עכשיו, שוער אם... שעוצר פנדל, זה כאילו כן, לא. בדיוק. אז אוצרות באלף, אם כבר יודעים, אז בדרך כלל מתחבר באמת לאנשים לעניין של אומנות, של יוצרי אומנות, ואני לא מתעסקת בזה, אלא באוצרות של תכנים שקשורים באמת עוד פעם לסביבה, טבע, נוף, מורשת של עם ישראל וארץ ישראל. ואז זה בכלל מבלבל. זאת אומרת, עוד איזוטריה לתוך הדבר הזה שהוא פחות מוכר, אבל אתה צודק גם בזה שבמקור המילה היא קשורה להחזקה של משהו, כמו להחזיק שאמרת, משהו. השכבה שעוצרת את שוב, לא עוצרת בעין, אלא עוצרת מחזיקה את המים. באנגלית curator זה גם מגיע משורש לטיני שהמשמעות שלו לטפל במשהו, ובמקור עוצרים היו מטפלים באוסף. הם היו אלה ששומרים עליו, וזה ההקשר אולי באמת לספארי. לא, כן. מקטלגים ובעצם אותו כמובן, וכולי וכולי. לטפל באוסף, לשמור עליו, ומדי פעם להציג אותו לקהל הרחב. זה היה המקור. הדגש היה מאוד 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 על החפצים, ויצירות אומנות, או ארכיאולוגיה, פריטים, או על בקצרה. עושת מוחלצים. כן, אבל המקצוע הלך והתפתח, והיום בעצם האוצרות מהסוג שאני עושה נותנת יותר דגש על הסיפור, על להציג לקהל הרחב ולספר סיפור ועל הנרטיב, ופחות על השימור והטיפול באוסף. יש עדיין בארץ עוצרים שמטפלים באוסף, בעיקר במוזיאון ישראל, אבל אני עוצרת עצמאית, ואני מגיעה כל פעם ללקוח אחר, למקום אחר, ובעצם לומדת את הסיפור שהם רוצים לספר לקהל הרחב, ועושים את זה באמצעות חפצים, אבל לא רק, גם באמצעות חוויות שאפשר ליצור היום באמצעים דיגיטליים, טכנולוגיים, אז בעצם מדיה, סרטים. זה יהיה נכון לקבוע שיש סוג של אוצרות שהוא בכלל, הוא לא תלוי אוסף והוא לא מבוסס על אוסף, הוא מבוסס על קיבוץ אד הוק של יצירות או פרפורמה, אני לא מדבר על מה, אבל זה לא אוסף שהוא חי את חייו כאוסף בתוך מגירות או אלבומים או סטנדים או ויטרינות, אלא זה משהו שקובץ אד הוק בשביל המטרה הזאת, בשביל ההמסרה, בשביל הסיפור שאת רוצה לספר. ממש כך, ממש כך. גם הייתה תקופה שהיה אופנתי לעשות תצוגות שהן לחלוטין נרטיביות, שאפילו אין בהן אוספים, אין בהם חפצים אותנטיים בכלל. אם ניקח את בית התפוצות הישן, לפני שהוא עבר חידוש בשנים האחרונות והפך להיות אנו, כן, חידוש ומיתוג מחדש, זה בעצם מוזיאון שנפתח בשנת 1978, והוא כולו היה רפליקות, כולו היה הדגמים האלה, אם אתם זוכרים, הדגמים של בתי הכנסת, כי העיקר היה לספר את הסיפור של העם היהודי ושל התפוצות היהודיות. ופתאום יש איזושהי חזרה בכל זאת להציג חפצים מקוריים ואותנטיים, כי כולנו ב3.5 שניות ואפילו פחות יכולים לראות בכף ידינו בסמארטפון כל יצירה בעולם. אז כאילו הרפליקה זה כבר מצחיק, אז חוזרים באיזשהו מקום לעניין האותנטי. אבל יחד עם זה משלבים הרבה מאוד אמצעים אחרים של המסרה, זה גם ככה איזושהי מילה חדשה יחסית אצלנו בתחום, המסרה, מהעניין הזה של להעביר מסרים. שוב, זה יכול להיות בהמון המון דרכים, דרכים משחקיות, היום מאוד הולכים לכיוונים של
participant museum, participatory museum. האינטראקטיביות כן, תופסת כן, יותר ויותר ו-engagement מסך של הקהל, ככה כמה שיותר שהקהל יהיה אקטיבי ולא רק יסתובב ויביט ויסתכל מאחורי ויקשיב. ויטרינות בלי לגעת ויתפעל מחפצים שהוא לא מבין מה הם. פנטסטי. הדיון הזה על האוצרות היה לי חשוב, להבין גם את הסוגיה הלשונית שמאחוריו. אבל אני רוצה רגע לקחת אותך עכשיו למחקר שלך על ים המלח. עכשיו באמת צריך איזה ליפ אוף פייט בשביל, אוקיי, המסרה, האוצרות, יש לזה פנים רבות ואספקטים רבים. תתמצתי לנו על מה היה המחקר ובייחוד מה הוביל אותך אליו דווקא על ים המלח. טוב, אז כמו שהבנת, התשוקה שלי היא בעצם להגיע לקהל הרחב. ואני לצאת, ידעתי שאני רוצה... מה? לצאת ממגדל, לא להיות ממגדל השן. נכון. בודד שם ושקט שם. כן, למה שאני אכתוב מחקר שיעלה אבק על מדף בספרייה באוניברסיטה? מצד שני אני היסטוריונית, אבל רציתי להגיע למשהו שהוא רלוונטי, שהוא משמעותי גם היום, למרות שאני היסטוריונית, ומה שאמרתי קודם על הפרספקטיבה של 30 שנה לפחות, זה היה לי מאוד חשוב, ולכן בחרתי בים המלח, כי ים המלח זה מקום שעדיין מתרחשים בו, בעצם ההיסטוריה קורית מול עינינו, ההיסטוריה הסביבתית. נכתבת. אתה כמי שגר שם יכול להעיד שממש מדי חודש, חודשיים רואים את השינויים בשטח. זה מקום מאוד קיצוני מבחינת השפעות האדם על הסביבה, וגם השפעות הסביבה על האדם, הנוף שם משפיע עלינו. אז בחרתי את המקום הזה שהוא בעיניי הכי מעניין בעולם, כאמור יכול גם להדגים לנו כל מיני תופעות שקורות בקצב אחר במקומות אחרים בעולם. ובעצם בדקתי איך ים המלח השפיע על האדם, בתגובה האדם פועל באזור, ואז גם האזור משתנה. זאת אומרת, זה יחסי גומלין. אם זה כמובן תעשייה, כולם אוהבים לתת את הדוגמה של מפעלי ים המלח, אבל זה לא הדבר היחיד שמשפיע שם על הנוף. תשתיות, התיישבות, חקלאות, תיירות, כל פעילות של האדם בשטח שמשפיעה על הנוף, כי הנוף הוא מאוד מיוחד ומאוד רגיש. התופעה הכי קיצונית של הדבר הזה זה באמת הבולענים. והטענה שלי בעצם בדוקטורט זה שעד שהגיעו הבולענים, אפשר להגיד לפני 30-40 שנה ככה התחילה התופעה הזאת שהולכת ומתגברת והולכת ומתרבה. אנחנו מדברים היום על כמה מאות בולענים שנוצרים מדי שנה, על מעל 7,000 בולענים בשטח. התופעה המאוד מאוד מאוד קיצונית הזאת, שגם הורסת תשתיות, אבל היא גם מאוד יפה ומסקרנת, היא זאת ששינתה את השיח לגבי ים המלח. כי שינויים בנוף וירידת מפלס היו עוד לפני, וכולם ידעו על זה. אבל עד שלא הגיעו הבולענים, פשוט זה לא כל כך שינה לאנשים. זאת אומרת, המפלס ירד, כל מיני חובבי טבע, מחבקי עצים, דיברו על זה, אבל זה היה בשוליים של השיח הציבורי. ורק הדרמה של הבולענים הביאה את השיח על ירידת המפלס למרכז הנרטיב. האם בשיח המשתנה, אז אני מודע לכך שהוא משתנה. אגב, אני רואה את תופעת הבולענים, סתם, בפן הכי אישי וסובייקטיבי של מדריך, וזה נהיה טרנד מטורף, ואלפים רבים של ישראלים מגיעים עוד פעם, לנחל דוד הגיעו, כלומר, מערבה מכביש 90, איפה המעיינות והירוק והצל והיעלים, כולם רוצים להיות, ומצדה, זה הכל נקודות איקוניות לחלוטין. החופים של ים המלח, אלה שנעלמים כל הזמן, אלה שהם גם סוג של no man's land, שאין בה אכיפה ואין בה ריבון, פתאום הפכו לאיזה אבן שואבת, קצת מין מזרח פרוע, אם תרצו, אבל כלומר, זה לא רק השיח והדרמה של הבולענים, והפחד וההרס, ויישובים שמטה לחמם נחרב, מי שמכיר את חוף מינרל נגיד, של מצפה שלם, שמושלם ושקע קצת אחר כך. האם יש שינוי גם מהותי, השיח משנה גם מציאות איפשהו, להערכתך, להשקפתך, ממה שידוע לך? כן, בהחלט. זאת אומרת, יש פה באמת יחסי גומלין שכל דבר משפיע על כל דבר. המציאות משפיעה על השיח, השיח משפיע על המציאות. בעצם, אני בדקתי ככה ממש מראשית המאה ה-20, מתקופת המנדט עד הסכמי השלום עם ירדן. ואנחנו רואים שממקום שהוא באמת
סוף העולם שמאלה, כן? ים המלח נחשב לשממה האולטימטיבית, החום והיובש וכל התכונות המוזרות שלו, הריח של הגופרית וזה שהכל צף עליו כי המים הם כבדים, המשקל הסגולי של המים הוא כבד מהמשקל הסגולי שלנו, וכל מיני תכונות ככה שבאמת גרמו, אם נלך עוד יותר אחורה, לנוצרים בימי הביניים בכלל לחשוב שמדובר על פתחו של הגיהנום וששם חי השטן ולקרוא לו ים המוות. הוא הפך להיות משהו שרוצים לכבוש, כן, עם הציונות. רוצים לכבוש את השממה, להפריח את השממה, להפיק תעשייה מהמקום הזה, פתאום רואים בו אוצר, אוקיי? ויש אמירות שמי שמחזיק במפתחות לים המלח, מחזיק במפתחות למזרח התיכון כולו. זאת התפיסה המודרנית פתאום, של המנדט ושל הציונות. ואז באמת ניתן הזיכיון למשה נובומייסקי להקמת חברת האשלג, וזה הופך להיות אזור שנתפס כאוצר, כמשאב. ובתפיסה ההיא של שנות ה-30, ה-40 וכמה עשורים ככה לתוך מדינת ישראל, אוצר צריך לנצל, אוצר טבע צריך לנצל. ואז משהו משתנה בשיח, ובעצם מבינים שצריך גם לשמור. בהתחלה זה בשוליים של השיח, אמרתי ככה, כל מיני חברה להגנת הטבע, רשות הטבע והגנים, שנחשבים הזויים קצת. עוזי פז תיאר בספר שלו איך בשנות ה-50 קראו להם נטורי קרקע. האלה ש... גדול. כן? קיצוניים, ששומרים שיותר אכפת להם מהיבחושים מאשר מהאדם, אבל השיח משתנה, וזה הופך להיות במרכז הנרטיב, אבל עדיין, למרות שיודעים שהמפלס יורד באגן הצפוני של ים המלח, ובאגן הדרומי של ים המלח, שהוא כבר מלאכותי, והוא בריכות אידוי של מפעלי ים המלח, המפלס עולה. וראיתי את זה במסמכים בארכיונים, במאות מסמכים, הדבר הזה ידוע מ-day one של חברת האשלג. ברור שהמפלס ילך וירד עד כדי כך שהאגן הדרומי יתייבש, וזה מה שיאפשר למפעלי ים המלח להקים שם בריכות אידוי מלאכותיות ולשלוט בגובה המפלס באגן הדרומי. וברור שהמפלס בבריכות האידוי ילך ויעלה, כי בגלל מצטבר של השקיעה מלח של בישול. המלח. כן, מלח בישול, נתרן כלורי, זה משהו שמפעלי ים המלח לא לא מפיקים. צריכים, נכון. מתמקדים באשלג, ברום, מגנזיום, מינרלים אחרים שיותר משתמשים. ויש התראות כל הזמן על זה שבאגן הדרומי המפלס יעלה בגלל המלח ששוקע שם, אנחנו מדברים על 20 מיליון טון בשנה, ובאגן הצפוני המפלס ילך וירד, כי כולנו משתמשים במים מאגן הניקוז העצום של ים המלח, וגם מפעלי ים המלח שואבים ממנו מים. מדברים על זה, מדברים, אבל הכלבים נובחים, והשיירה עוברת, ולא נעשה שום דבר לגבי זה, ובעצם בגלל זה קראתי למחקר שלי, לדוקטורט שלי, מוות ידוע מראש. כי זה היה ידוע. אף אחד לא צפה את הבולענים. וזה היה ה-game changer. הבולענים, שהיא תופעה באמת כל כך דרמטית, היא שינתה את השיח. בהתחלה זה מאוד הפחיד. אתה מדבר על התיירות ממזרח לכביש 90, ב-No Man's Land הזה, ובבולענים, זה משהו חדש יחסית. כן, כן. בהתחלה הבולענים מאוד הפחידו, הם גם באמת פגעו, דיברת על חוף מינרל, אנחנו יודעים שבכביש 90, יצרו איזשהו מעקף כזה בגלל בולען שנפער אני מתחת נוסע בו לכביש. כל יום במעקף הזה. מה? אני נוסע בו כל יום במעקף הזה, אז כן. בדיוק, הכיכר הגדולה המצחיקה הזאת שבעצם מובילה לשום מקום שהיא עוקפת בולען. אז העניין הזה של תיירות בולענים הוא עניין חדש יחסית. במשך הרבה שנים הבולענים הפחידו ופגעו בתיירות של הקיבוץ שאתה חי בו ושל כל האזור, עד שהתרגלנו כמו להרבה דברים שאנחנו מתרגלים. כל מיני דברים לא נעימים ומסוכנים ובעייתיים שקורים בארץ, ואנשים מטיילים במקום הזה של ארץ הבולענים, של אלפי בולענים, שזה מרהיב, אבל זה אכן מסוכן. נכון. זאת אומרת, זה לא שהסכנה חלפה. לא, הסכנה ההפך, במסלולים המוכרים, אתה הולך במקום יציב, ואתה יכול בעוד חודשיים לבוא וזה כבר לא יציב, ומסלולים נסגרים וגשרים טבעיים כאלה במלח קורסים, והים כל הזמן מכרסם, והגדות שוקעות, ואין לזה סוף, אין לזה התחלה. וזה עדיין כן. נורא יפה ונורא מרתק כל הזמן, אבל זה לא המקום הכי יציב בעולם. זה אני קצת רוצה... כמו ללכת על הירח, מקום שאף אחד לא דרך בו אף פעם, כי כל הזמן נוצרים שם בעצם, המפלס יורד, נוצר חוף חדש, מקומות שרגל אדם לא דרכה בו. זה מרהיב, אבל צריך זה להגיד מרתק. את הדבר, זה מסוכן. מה שכן, היום גיאולוגים כבר יודעים לחזות איזה אזורים הם יותר מועדים לפורענות, ואיפה עתידים להיווצר בולענים.
אבל הקהל הרחב שמגיע לטייל שם לא יודע, ואם הולכים על שפת בולען זה עדיין מסוכן. אה, לגבי הכלום שנעשה, שאני מודע לזה כמובן, שיש תוכניות ויש דיבורים, אבל אין פרויקטור שמונה ואין תקציב שהוקצה ולא קורה כלום. יש דיבורים ורעיונות ועדיין היללות של הנטורי קרקע, אולי כבר אנחנו יותר מקובלים מכל מיני סיבות, אבל זה עדיין מה שבאמת קורה זה שאנחנו מייללים. אבל אני רוצה לסייג רק, את יודעת את זה מצוין, רק לא הזכרנו שיש את המפעלים ואת השאיבה, יש כמובן את תפיסת המים המתוקים משני עברי הים, כי בעין גדי ובצד הירדני צריך להתקלח ולכבס וכן הלאה, ולהשקות גם את החקלאות בצד השני. אבל כל הסיפור הוא עוד מתחיל הרי צפונה יותר, יש עוד מדינות, יש את הירמוך, כלומר כל הסיפור הוא גיאופוליטי, הוא לא סיפור ישראלי. זאת אומרת, כל הירדן שזורם מעצמו על קו גבול, והסכמי מים עם ירדן, וחסימות מיד, לא יודע אם בחצבני, אבל בירמוך בוודאי שיש כבר סכר גדול, ויש את סכר דגניה שלנו. כלומר, חלק, אם אנחנו חוזרים לשנות ה-30 ולכיבוש, כיבוש והפרחת השממה, אז הסכר בדגניה והתחנה בגשר, זה היה פאר הציונות, וחלק אפילו חלק מהמיתוס, אני חושב כבר. אבל נהר הירדן לא זורם מאז. זאת אומרת, זה הכל, זה לא מפעלי ים המלח עשו, זה לא מישהו שאב, זה המון המון דברים, וכמה מדינות יחד שצריכות לשתות ולעשות דברים עם מים. מה ש... שוב, אנחנו מאוד נהנים, זה קל להצביע על מפעלי ים המלח, במיוחד מאז שהם מופרטים, ומשפחת עופר, וטייקונים, לא ככה מזכה אותם מאחריות. לפי הנתונים שלהם, 40% מירידת המפלס קשורה בתעשיית האשלג. תעשיית האשלג זה בעצם גם מפעלי ים המלח הישראלים, אבל גם תעשיית האשלג שנמצאת בירדן, כן, יש חברת אשלג ערבית בירדן, כשלפי נתוני מפעלי ים המלח זה 25% מפעלים ישראלים, 15% המפעלים הירדנים מבחינת ירידת המפלס. צריך גם לומר שאנחנו מדברים על כמטר 30 של ירידת מפלס בשנה בממוצע, זה תלוי גם בתנודות אקלימיות טבעיות, ככה אם הייתה שנה ברוכה או שנה שכונה ברוכה גשמים, וגם, אבל הם מדברים על 40%. אגב, חברת האשלג הירדנית עומדת להרחיב את בריכות האידוי שלה, כך שגם הם הנתונים האלה יגדלו. כן. אבל מה עם שאר 60%? אז באמת התייחסת לעניין הזה של המקור, הקשר הגיאופוליטי. רוב המים שהגיעו באופן טבעי לים המלח היו מהירדן. הירדן היה נהר שהזרים כמיליארד קוב בשנה לים המלח, ועכשיו זה פחות מ-30 מיליון. כי הוא נתפס, והמקורות שלו נתפסים בכל מיני מקומות לאורך הדרך, שזה גם בישראל, הזכרת את סכר דגניה והמוביל הארצי. סכר דגניה בעצם סוחר את מוצא הירדן מהכנרת, וזה גם בגבול בין ירדן לסוריה, יש את סכר האחדות, שזה סכר מאוד גדול שקשור לזרימה של הירמוך לירדן, וגם ברשות הפלסטינית, ובירדן יש את תעלת הרור המזרחי, תעלת המלך עבדאללה מה שנקרא. קיצור, הרבה מדינות שהן לא החברות הכי טובות בעולם, משפיעות על המים שלא מגיעים יותר לים המלח. זאת אומרת, מעורבות אדם מאוד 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 מסיבית לכל מיני צרכים, לשתייה, לחקלאות, לתעשייה. אז זה לא פשוט להציל את ים המלח או לשנות את המצב, אבל יש גם נקודות אור, ויש כל מיני מחשבות של ארגוני סביבה, שבאופן מפתיע הן הולכות בסינרגיה ונפגשות עם האינטרסים של מפעלי ים המלח. זאת אומרת, זה לא תמיד קורה שארגוני סביבה וארגון תעשייתי רואים עין בעין. למה אני מתכוונת? בניגוד לכל מיני תוכניות היסטוריות שהיו, תעלת הימים, שזו תוכנית מאוד מאוד ותיקה עוד מראשית הציונות, שדיברה על הזרמת מים מהים התיכון לים המלח, כדי לפצות את ים המלח על השימוש במים מתוקים מהגן הניקוז העצום שלו. אז בניגוד לתעלת הימים, אני עוצר אותך לשנייה, כי תעלת הימים הייתה, אפרופו המסתרה, קופי רייטינג פנטסטי, כי אנשים בסיורים על זה עד היום שואלים, מסתכלים בעיניים קלות על מפלס הים ההולך ונעלם, ושואלים על תעלת הימים כאיזה מין נכון, כי זה באמת הולך הרבה מאוד אחורה. זאת אומרת, אומרים הרצל, אבל עוד לפני הרצל, כן?
עוד ראשי הציונות עוד לפני הרצל דיברו דיברו על על זה. הדבר הזה, ואחר כך זה המשיך, מודעי וכל מיני ככה, תוכנית שהתגלגלה עשרות שנים, ואפילו היה לה פיילוט, והרעיון הבא באמת גם לפצות את ים המלח על המים דרך שדרת ההר, וגם ליצור לייצר חשמל, חשמל, כן. כן, באמצעים הידרואלקטריים בגלל הפרשי הגבהים. אחר כך, זה נקרא MedDead, Mediterranean Dead Sea. אחר כך דובר על Red, ה-RedDead, Red Dead. כן, לקחת מים סוף מים ובעצם להזרים אותם צפונה, כשדובר לא על מים של ים סוף, אלא לבנות מתקן התפלה בעקבה, ובעצם להזרים לאורך את הערבה צפונה התמלחת. את מי התמלחת, שזה המים המרוכזים שנשארים אחרי תהליך ההתפלה. וזה פרס נורא ניסה לקדם, יחד עם הבנק העולמי, וגם זה ירד. היום ארגוני הסביבה מנסים לקדם את מה שנקרא החלופה הצפונית, ובעצם לקחת מים מותפלים, אנחנו מתפילים היום הרבה מאוד מים בים התיכון, לקחת מים מותפלים, להזרים אותם במעלה המוביל הארצי אל הכנרת, כי אנחנו כבר כמעט ולא משתמשים במוביל הארצי בזכות ההתפלה, ואז אפשר יהיה למלא את הכנרת, ולא נשמע יותר לפתוח על את הסכר. הקו האדום, לפתוח את סכר דגניה, להחיות גם את הירדן, שכאמור אמרנו, היום הוא איזה זרזיף כזה יחסית לנהר שהוא היה פעם, וגם להחזיר את מפלס ים המלח לאחד המפלסים, לא המפלס הקדום שלו, אבל לפחות לייצב את ירידת המפלס. עכשיו, למה אני אומרת שיש פה איזה מפגש אינטרסים? כשדובר על מים מלוחים, אם זה ה-MedDead או ה-RedDead, כן? ארגוני הסביבה דאגו, כי זה לא מים שזרמו באופן טבעי במערכת הזאת. באופן טבעי זרמו מים שפירים, מי שתייה, מים מתוקים. וגם מפעלי ים המלח דאגו מזה, כי הם רגילים ההרכב להפיק את הכימי של המינרלים המים. שלהם, כן, על בסיס. והנה פתאום יש איזשהו רעיון שמאפשר להזרים מים כמו שבמקור זרמו שם, אז לא תיווצר, חששו מאיזו שכבת מלח שתיווצר על המים, או מכל מיני דברים שבעצם יפריעו גם לסביבה וגם להפקת האשלג. אז אפשר אה, להגיד שאנחנו אופטימיים ומפעלי ים המלח, מהתובנות האלה. האינטרס המובהק של המפעלים הוא הרי שהאגן הצפוני יישאר אגן של מים, אחרת הם יושבתו ולא יוכלו להמשיך לפעול. אם לא תהיה נכון, תעלה שתשאב והמפלס ירד מספיק נמוך, אז לא נכון. תהיה, בעצם לא תהיה להם תקומה. יש לי גם שאלה. ככה הם כל כמה שנים נאלצו את תחנת השאיבה שלהם, שבעצם מעבירה את המים מהאגן הצפוני למה שהיה פעם האגן הדרומי, והוא לקחת אותה בפיתוח. צפונה. אז הם כל פעם היו צריכים להעביר אותה צפונה בגלל המפלס שיורד, אז כמובן שזה גם... רק ככה בשביל לסבר את האוזן, אלדד, כי אתה מאוד מאוד מכיר, אבל אני לא בטוחה שמי שמאזין לנו מבין על איזה שטחים ענקיים אנחנו מדברים. שטח הזיכיון, כן? הזיכיון שמפעלי ים המלח קיבלו בחוק משנת 1961, הוא 3% משטחה של מדינת ישראל. וחוק הזיכיון בעצם מאפשר להם לפעול שם באופן חופשי. חוק הזיכיון, וזה נאמר בחוק, הוא מעל לכל חוק אחר, מעל כל דין אחר. זאת אומרת, ההשפעה של התעשייה על השטח היא עצומה. אמרתי קודם שגם התיישבות וגם חקלאות ותשתיות ותיירות, זה נכון, כולם משפיעים לכל פעילות של האדם, יש חתימה נופית, לא רק באזור של ים המלח, בכל ראינו שזה מקום, בעצם נכון. גם מה בכל שקורה מקום. בסוריה, בירדן, ברשות הפלסטינית משפיע על מה שקורה בים המלח כי משפיע על ירידת המפלס, אבל אין ספק שמפעלי ים המלח הם שחקן מאוד מאוד מרכזי ובחסות החוק. אז זה נראה לי שחשוב ככה לפני סיום, להזכיר שבעצם תוקף חוק הזיכיון יפוג בעוד 5 שנים, בשנת 2030, ויש כאן הזדמנות לשנות חוק שהוא מאוד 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 מיושן, שחוקק בשנת 1961, שנושאים של נוף וטבע וסביבה לא לא היו היו בכלל בשיקולים, נחקק בשיח בוואקום ובשיקולים, מוחלט. בדיוק, והחוק עדיין שריר וקיים פחות או יותר כמו שהוא היה אז, נעשו פה 2 תיקונים ממש קטנטנים קוסמטיים, לשנות אותו, אולי לשנות את שטח הזיכיון, את גודלו, אולי לשנות את התמלוגים שמפעלי ים המלח משלמים לקופה הציבורית. החוק חוקק שמפעלי ים המלח היו הפסדיים, בשנות ה-50 וה-60 מפעלי ים המלח היו הפסדיים. צריך לדחוף למה אותם הם כבר לא ולסבסד הפסדיים? אותם. מזמן יש לא. הרבה דברים שאפשר לשנות בחוק הזה ב5 שנים הקרובות. הייתי מציע שנישאר באמת עם הדבר האופטימי הזה, של לזכור שיש את המכרז הזה, ושזה יוכל להיות מאבק ציבורי מכריע, וגם תקדים איזשהו במאבקים עתידיים, שלא יחסרו לנו ובטוח יבואו, כולנו יודעים את זה.
התכוונתי עוד להשחיל שאלה אם היה איזשהו פן ביולוגי בדוקטורט שהסתכלתם על השפעת בעלי חיים, אם נגעת בזה בכלל, אבל אני חושש שאני צריך לקיים איתך עוד איזה רעיון פעם, כי לא מיצינו, רק נגענו, אבל זו בהחלט הייתה אחת השיחות המעניינות שניהלתי. אז תודה רבה לך אורית על ההשתתפות, תודה בהצלחה, לך, אלדד. בהצלחה במציאת הקורבן הבא בשרשרת, ותודה רבה לכל אנשי סיפור 55 על הפלטפורמה המהנה והתומכת הזאת, היה ממש כיף. תודה. תודה רבה לכולם, צפייה נעימה.